האמונה פה שאדם הוא צריך להחליט, ממש להחליט שהוא מאמין בשם, שכל מה שקורה איתו זה השם ככה רוצה, והכל לטובה. לזכור, הישועה היחידה בעולם הזה זה להאמין בשם. וזה הרצון היחידי שיש לי בעולם הזה. רק רוצה להאמין בך. שאני אגיד לך תודה, בשמה, לא, בכלל לא ראיתי כלום, זה כבר מפה ועד לא ראיתי שום דבר. כלום לא ראיתי, אני חי באמונה? מצוין. מה, אז אני בידיים של בורא העולם. משהו, אני בידיים טובות. זה כבר מה שהוא רוצה עשיתי, הוא עשיתי רק טוב. זה כבר לא ראיתי, עשיתי ככה, עשיתי, זה כבר לא ראיתי כבר. אם אני חי באמונה, כבר לא ראיתי כלום. קל לו ליפול מהאמונה לשנייה אחת בחיים. להיות באמונה ממש.